חשוב לי לספר את הסיפור שלי, כי יש פער נורא גדול בין מה שקורה שם, רחוק, בשטחים, מעבר לקו הירוק, למה שקורה פה בארץ. אני זוכר סיטואציות שאני חוזר אחרי פעילות בשטחים, שהיינו באותו ערב, זוכר סיטואציה ספציפית שבו פוצצנו בית, היינו צריכים לגרש את הפלסטינים מתוך הבית, נתנו להם מעט מאוד זמן, פוצצנו אחר כך את הבית, ולמחרת בבוקר, בסוף הפעילות, בדרך ליחידה, הורידו, בגלל שזה היה שבת בבוקר, הורידו אותם בתל אביב, והלכתי לבקר את אחותי. זוכר את עצמי, הולך בתל אביב, ואת הניתוק הזה, את החוסר קשר בין מה שקורה לי כחייל, שעשה פעילויות מאוד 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 קשות, שאני עכשיו לא מדבר אם הן היו מוצדקות או לא מוצדקות, אבל פעולות מאוד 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 משמעותיות על הסיטואציה של מאות אנשים. ואני מגיע לתל אביב ואף אחד לא יודע על זה קודם כל, וגם רובם לא מתעניינים בזה. והניסיון שלי לבוא לשומר שתיקה או לדבר פה זה לנסות לגשר על הפער הגדול הזה, על לנסות לחבר את מה שקורה שם לאנשים. אם אנשים בסופו של דבר החליטו שהם רוצים שצהל יישאר בשטחים, אז בסדר, זה מה שהם רוצים, אבל לפחות שיעשו את זה אחרי שהם ידעו מה זה אומר. אני אפילו לא מדבר מה זה אומר על הפלסטינים, שידעו מה זה אומר על הילדים שלהם, על האחים שלהם, על הבנים שלהם, מה זה עושה לחיילים.